אותם לשלום. אני אישה, אני אלה, הכל אני יכולה. שלום, קוראים לי תוממה, ואני יצירת מופת של אלוהים והטבע. גופי הוא מקדש, אותו בנה האלוהים, ואני רוצה שמישהו ידע לעבוד אותו, לכבד אותו, וגם לחמול. אני מחפשת שותף למסע הארוך שלי בדרך לשלמות. מישהו שיחדיו נוכל לשחות במימיו של אגם צלול לאור הלבנה. מישהו שיעצור ברחוב סואן רק כדי ללטף חתול עזוב. מישהו שיחד איתי יחבק גזעו של אקליפטוס מסוכס וירקוד עירום ריקודים מקודשים לאור מדורה בתוך שדה נטוש. ויאכל איתי תפוזים אורגניים וישתה איתי חלב סויה ויעשה וריברסל וגלגול נשמות ועוצמת הרכות וכל החרטה הזה. מה שאני צריכה זה כזה זע. אם מישהו יש לו כזה זע, כזה גודל, זה הזע שאני צריכה. תתנו לי זע, אני מפסיקה לשרוף עלינו. זע.